זוועות המלחמה המתחוללת בחוץ ואכזריות האויבים שאיתם נגזר עלינו להתמודד חשפו אותנו למקרים בלתי נתפסים, לא רק של שפיכות דמים ורצח, אלא גם של פגיעות מיניות, של אונס, של אלימות מינית שקשה לתאר. אמרה על המעשים האלה התורה, כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש כן הדבר הזה, והקשר שבין שפיכות הדמים לבין האונס והניצול זועק לשמיים. אני מרגיש איך בתוכי, כשאני שומע את פירורי הסיפורים האלה, איך הנפש מתכווצת, איך יש בי איזה משהו שלא רוצה לשמוע. אני יכול להבין באיזשהו מקום בתוכי את יעקב אבינו, ששומע שביתו דינה נאנסה ובוחר להחריש. אני יכול להבין את אבשלום שאומר לתמר, החרישי אחותי. יש משהו ברצון שלנו לשמור על שפיותנו, לשמור על הבריאות הנפשית שלנו ושל סביבתנו, שלא רוצה לשמוע את קולם של הנפגעות והנפגעים. הרבה שנים אני מצוי בתחום הזה של ליווי נפגעים ונפגעות, הרבה שנים במרכזי הסיוע השונים. ואם יש דבר שלמדתי, זה שמה שיכול לעשות את ההבדל בין טראומה להחלמה, זה היכולת של הסביבה הקרובה לשמוע את הכל. אנחנו עברנו כברת דרך, העולם כולו, בטיפול ובליווי בנפגעים ונפגעות תקיפה מינית. אנחנו השתפרנו קצת. כדי שנעשה את הצעד הזה, העולם היה צריך להבין כמה נורא המעשה הזה. ואני חושב שהעולם מבין. אבל המחיר של להבין כמה חמור המעשה, הוא שלפעמים אנחנו לא מאמינים שאפשר בכלל להחלים, ואפשר בכלל להתאושש. ולכן חשוב לי לומר ולהכריז בכל יש החלמה. לא מלאה, לא שלמה, לא לכולם, אבל אפשר להחלים. אפשר לקום מהאפר הנורא הזה, וההחלמה תלויה בנו, בכל אחד ואחת מאיתנו, בסביבה של אלו שנפגעו, בזה שנהיה מסוגלים לשמוע את הכל. ולכן התפילה שלי הערב, חברים וחברות, היא לא רק התפילה על הנפגעים שאיתנו ושאינם, אלא על המעגלים השניים והשלישיים והרביעיים, שנדע לשמוע את הכל. יש זעקות, אומרים חז"ל, שקולן הולך מסוף העולם ועד סופו ואין קולן נשמע. והדבר הזה מטיל עלינו אחריות לשמוע את הקולות. שמע ישראל, זה לא סתם הכרזה כל כך משמעותית בעולם היהודי. הלוואי שיהיה לנו הכוח לשמוע, שלא נרצה עוד פעם להחריש. ישועות ונחמות.